לחובבי האלכוהול מביניכם, איך אורזים בקבוקים? איך אורזים אלכוהול? אני מראה לכם עכשיו את השיטה המנצחת, רק ככה אורזים בקבוקים, שימו לב איך זה עובד. יכול להיות שהמובילים לא ישימו לב שזה בקבוקים. בואו תראו כמה זה פשוט, כמה זה נוח, והכי חשוב, בטיחותי, כדי שהאלכוהול היקר שלכם יגיע בשלום ליעד. לוקח את הבקבוקים, כל האלכוהול שלכם, בכיף שלנו. הכלנו את כל הבקבוקים, נותנים חוצצים, ככה, לאווירה, שיהיה קצת, שהבקבוקים יעמדו בצורה טובה. והקרטון שלנו מוכן. שימו לב, זה השלב הכי קריטי. הבאנו את הקרטון למצב כזה, מאוד מאוד פשוט, מתיחה, בבקשה שזה יהיה מהודק. הגענו למצב הזה, סגירה פה, עוד אחת. זה המצב שאנחנו רוצים שזה יגיע. אתם מכירים מוביל מטומטם שיבוא ויהפוך את זה? גם אני לא.